תצטלם לדבר. לא, אשר. תגיד לי. הכפרה. תגיד לי. שימו לב חיקוי של דן. נתן! מוב! דן! יש לנו זה, החזירו לנו סמיך, אתה רוצה לאכול את זה? מה זה, היולי? למה זה לא טעים? בוא נראה. ג'ו, תגיד לו. ג'ו, תגיד לו בערבית. לא תשמעות לנו בערבית. כיף חלק. אנא מפתיע אלחמדוללה.